ore. קנוע בסרטון חדש על איסטר אג שמצאתי במיירו אקדמיה, גם במנגה וגם באנימה. רציתי להגיד שלקח לי הרבה זמן לעשות את זה. אוקיי, בוא נתחיל. במנגה של מיירו אקדמיה אנחנו רואים את אולטרמן, דיבלמן, ספיידרמן, מון נייט, וולברין והפלאש. גיבורים חלק מקומיקסים אמריקאים וחלק ממנגות ואנימה מצליחות. ורואים את All Might בצורה שהוא מאוד מזכיר את סופרמן. הנה זה אולטרמן, ספיידרמן, סופרמן, מון נייט, יש פה גם את דבלמן, יש פה את אולברין ויש פה את הפלאש. היוצר של מיירו אקדמיה גם נהג לקחת מחוות מקומיקסים, שנגיד של ספיידרמן על מיירו אקדמיה. ועכשיו אתם רואים שאול מייט מבוסס על סופרמן. רואים באנימה את טוגה הווילנית לוקחת ושמה מסכה דומה לשל פיין. טודורוקי מבוסס על הדמות מהאבטר צוקו. הטווייס הווילן מבוסס על הדמות דדפול. אנחנו רואים את בקוגו באחד הפרקים לובש חולצה של המעניש. אחד התלמידים מהכיתה מקבילה לזאתי של מידוריה, רואים שהוא מזכיר את ביסט, גיבור מהאקסמן. אנחנו רואים את מידוריה לובש שריון שמאוד מזכיר קטע באיירון מן 2, בסרט איירון מן 2 אני מתכוון. סך הכל נחמד שעושים את זה. רואים את נינג'ה שתודורוקי נלחם נגדה, שמאוד מזכירה את הדמויות בנרוטו. אנחנו רואים את סקר פול מטל אלכימיס בקהל, והנה הוכחה מאוד דומה הדמות לזכר. רואים את נאצו בתור מעריץ של הנדבר, נאצו מפריטל. הנה רואים פה דמות שדומה לנאצו מפריטל. ואז אנחנו רואים פה קטע במנגה שמינה מזכירה את דיסנילנד, ואז אנחנו רואים קטע שמידוריה מדבר על מגאמן. סך הכל זהו להיום. אם יש עוד איסטרג שאתם מכירים, תרשמו בתגובות, ואם אתם אהבתם את הסרטון תפרגנו בלייק ותשתפו.